לא, אז מה קורה חברים? אני וחבר שלי פה, ליאור, עושים פה איזה משהו. אנחנו עושים משחק, אנחנו פשוט משחקים במיינקראפט של שרת די חדש, שבוע-שבועיים, ואנחנו קוראים לו פוטטו SMP. תגיד שלום ליאור. שלום. כן, לא שומעים אותו כל כך טוב בדיסקורד, אבל יש לנו בתים נחמדים פה, ואני היום רוצה להציג לכם את כל הבתים. אז בואו נתחיל. קודם כל יש לנו פה את הבית של ליאור. אתה הולך לשתות פה? הוא די חדש, פעם היה לו בית כמו של וילג'ר, כי הוא היה צריך. בקיצור יש לו פה מלא גזרים וזהו. עכשיו פה יש לו את העלייה, ויש לו פה מיטה, דיסק הוא. לצערי אלון אתה לא יכול לראות את זה, אבל אני דופק כרגע גרידי. אוקיי, יאללה ליאור בוא. יאללה. הבית השני פה בדרך הוא בעצם של חבר שלי, הוד, שהוא לפעמים בבעל, לפעמים לא בבעל, אוקיי. בית די חדש. אתה רוצה להראות להם את החוות? אוקיי. אלון, בא לך להראות להם את החוות שלנו? כן, הרי אחר כך. אבל בואו נמשיך לבית שלי, שהוא לא כל כך בית, וכן, הוא מכוער רצח. אבל יש לי עוד בית שם שהוא כזה נדר, הוא עדיין לא בית כל כך. זה מלון. סוויט, רום סוויטה. פה יש מלא מקום. פה בטעות התפוצץ קריפר, אז ניסיתי לתקן. יש הפי גסט אחד הלכה לשם, וזהו בינתיים, ובואו נלך לעוד מקום בבית שלי. יש לנו פה את הכלב שלי עם תיבה, אוקיי. תיבות מסודרות ומלא וילג'רים. עכשיו... בוא נראה את החדר הסודי שלך. לא מראים להם את החדר הסודי שלי. לא עכשיו, לא עכשיו. תנסו דווקא לנחש איפה החדר הסודי שלי בתגובות. אוקיי, פה יש לי מיטה, חדר, זה החדר שלי, קטנצ'יק. אלייטרה. יש לי פה חדרים, זה לא כל כך מעניין, כן? חדרים, שירותים, יאללה בואו נעלה למעלה. יאללה, נראה לי מיצינו מהבית שלי, מרפסת. אוקיי, עכשיו עוברים לבית שהוא די סלסטיאל, פה, של חבר שלי עמית. פה יש מלא תיבות, אבל יש קאץ' כאן. אבל אלון, אתה בא בסוף הסרטון להדליק את החנוכיות? כן, אנחנו בנינו חנוכיות לפני אתמול או שלשום. אוקיי, יש לנו פה לווילג'רים גם. ואז בקיצור, זה החדר הסודי של כולנו. בנינו את זה לכולנו, אבל רק מתחת לבית של עמית. ובקיצור, כל הבתים, עדיין לא כל הבתים. לזיקוקים, אז אני צריך לעשות ככה. לא, אפשר זיקוקים. כן. כי אין לי הרבה להביא לך, אבל יש לי קצת. אוקיי, הגענו לבית השני, הסוג של שלי, כאילו הוא עדיין לא בנוי כבית, כי רואים את זה. אולי אחר כך נבנה אותו כבית, אבל פה אין כלום. הנה, פה יש פשוט ירידה עד סוף חיים. קיצור, זה הבית השני. פה יש חוות שוגר קיין, בריכה, נננה. עכשיו עוברים לבית היחידי והאחרון של נדב. כמו שאתם רואים, אתם יכולים גם לראות שם כבר את החלקיות. זה אחד הדברים שבאתי לליאור לא מזמן, כן, לא הכי יפה, אני יודע, אבל בסדר. פה יש לנדב כזה מסילה של כלב. סליחה. הנה, הכלב פשוט אמור לנסוע. כאן ככה בסיבובים. ליאור תישאר פה, אני רוצה. ככה ואז הוא הולך. פה יש לנדב את הבית, מלא תנורים, מלא כאלה, מלא תיבות, ולמעלה יפה, אבל יש לו זה.
זה. ובקיצור זהו, זה כל הבתים של כל אחד. עכשיו בואו לא בתים, לקישוטים האחרים. פה יש את הפלטפורמה השטוחה, שאתם ואנחנו נדע עליה עוד יותר ונעשה עליה עוד יותר לדברים מגניבים. אוקיי, ופה יש לנו את החנוכיות. יש את חנוכיה של ליאור שהיא מיושנת אבל די יפה, לדעתי. פה יש את החנוכיה שלי, מישהו הרס אותה פה, אבל היא הייתה עם בלוק שם, תתעלמו. בקיצור, זאת החנוכיה שלי, זאת החנוכיה של ליאור. ויאללה, מדליקים. יאללה. אתה ראשון, אני אתן לך את העונג. אולי אתה ראשון, כי זה שלך לידך. תן לי את הגן פאודר. חתולה, חכה, יש שם חתולה. מה? היא אכלה את הכל. יאללה. אוקיי, עוד? יאללה, תדליק. איך אני אמור לעלות? ככה. אוקיי, זה לאג. חבר שלנו נכנס. גם את הנר השני גם. כן, ייי, וואו. עכשיו את שלי. בקיצור, אז אנחנו עכשיו ליאור, מה אנחנו נעשה עכשיו באמת? נראה להם את כל החוות שלנו? בסדר. יאללה, עכשיו אז בואו נראה לכם, אנחנו נראה לכם את החוות שלנו, כי אין לנו מה לעשות באמת. פה זה שלב היכרות סתם, לראות אם תתנו לנו קצת הערכה. אוקיי, אין לי כוח. חווה ראשונה, ליאור. הכי קרובה לפה, שזה החוות שוגר קיין שבניתי. לא כזאת טובה, אבל היחידה שידעתי לבנות. פה נראה לי חוות שוגר קיין. פשוט וקל, וכל הזמן לוקחים לי את השוגר קיין. הנה פה יש 9. כן, יש לנו בעיקר פה סטאקים, אבל אף אחד לא אוהב קיי-פוז. אני יודע למה אנחנו לא מקבלים הרבה שוגר קיין, כן. אז אני אשמח אם תגיבו לו בתגובות, כדי שאני אוכל לדעת איך להשתפר. נכון, צריכים יותר משהו פה חסר נראה לי, כי באמת אמרת שאפילו ב-FK לא מקבלים הרבה. נכון, כל הלילה אני קיבלתי רק 2 סטאקים, ששם אני מציג 5 בשעתיים. אז לחווה השנייה, חוות קריפרים, או האיירון. הנה חוות קריפרים. פרפקט. והכניסה היא די שם. קצת... פה? פה יש הרבה גן פאודר. לא, יש לי... אוקיי. פה זו חווה אחת מהמוצלחות כי היא מטורפת. ועכשיו האיירון. אוקיי, עכשיו תנו לליאור לדבר. עכשיו ליאור יציג לכם, אז ליאור תדבר במקומי. אוי, אבל משהו הרג פה את הזומבי, אז אני אתקן את זה. טוב. אז איך שזה אמור לעבוד זה שיש פה למטה זומבי עם ויליג'רים, והזומבי מפחיד את הוויליג'רים האלה, אז הם מזמנים פה איירון גולם. ואחרי זה הם רואים פה,
זומבי והם באים להרוג אותו ונופלים ללבה. ואחרי זה אנחנו מקבלים איירון, אבל כפי שרואים, משהו הרג פה את הזומבי ואני צריך לתקן את זה. אוקיי, אז בזמן שהוא מתקן את החווה, עושה משהו בחווה, אני רוצה לומר לכם שיש לנו שרת דיסקורד, קוראים לו פוטטוס SMP, פוטטו SMP, ואנחנו רוצים שתיכנסו אליו, אז לינק בתגובות כנראה יהיה, וחזרה לסרטון. אוקיי, אז ליאור, איזה חווה עכשיו? עכשיו אנחנו הולכים לחווה שמשיגה לנו את הכי הרבה אינצ'אנטים. ואני חושב שאתה יודע למה אני מתכוון. מה, יותר אינצ'אנטינג או יותר XP? אינצ'אנטים, ואיך אנחנו משיגים את כל האינצ'אנטים שלנו? יותר מהירים אליי איתנו. הנה לכיוון הזה. הנה, אז חוות הווילג'ר. הפילג'ר. אז כאילו פה מזדמנים פילג'רים, ואחרי זה אנחנו אוספים את הכל, הורגים אותם, וכל הדברים נאספים פה בטוטם. כמה טוטמים. אני מסכים איתך, אבל זה לא כמו החווה המטורפת הבאה, שמביאה לנו כמות מטורפת של XP. כן, באיזה 5 דקות אתם יכולים להשיג מעל 40 לבלים של XP ואני לא צוחק. פה, חכה ליאור. אני רוצה להסביר להם את הפרוסס, את התהליך. אוקיי, אז פה אנחנו שותים את השיפוי שעושה רייד, מי שמכיר ממש טוב מיינקראפט. ועוד מעט אני אראה לכם איזה שיפוי זה. בקיצור, אז אנחנו שותים אותו, ואז יש למעלה שם ממש, אני אראה לכם וילג'רים, רואים? אמורים להיות פה וילג'רים איפשהו. יש. או שם למטה, אני לא יודע איפה אמור להיות וילג'רים, אבל אז הפילג'רים רוצים לעשות רייד על הווילג'ר הזה. ואז הם מזדמנים למעלה שם, אני לא יודע למה, וככה הם באים לפה כי הווילג'ר פה. אז הם משם באים לפה ואז יורדים פה. והם מזדמנים למעלה כי זה המקום היחיד שיש להם להזדמן. גם פה זה מביא ממש הרבה XP ומלא יותר דמובנדייג, אבל זה לא משתווה למקום הבא. יאללה ליאור, הולכים? אני מוביל? כן. וזה, תנחשו כבר מה? חוות אנדרמנים. כן. זה מביא כמויות עצומות של XP, ושאני אומר כמויות עצומות, חכו רגע כמה שניות עד שכולם יזדמנו. XP שלי שהוא 30. עכשיו. תנו להם להזדמן. אוקיי, רואים את כולם שלי. לבל אחד, שכאילו ברגיל שאנחנו פה כבר הרבה זמן וזה מביא לנו ממש הרבה לבלים. לא אכפת לי. קריד. יאללה. אוקיי, אז אנחנו היום מסיימים את הסרטון בצורה של ליאור רוצה, אני לא יודע, הוא עדיין לא אמר לי, אבל בסדר. מקווה שאהבתם, ליאור! טוב, אז מקווה שאהבתם את הסרטון, ויאללה, מקווה שערכתם את הסרטון, אז תודה חברים שצפיתם, ומקווה שערכתם את הסרטון ואהבתם אותו, אז יאללה, ביי. לא, למה ליאור?